אבא נקרא הנס, ואימא אליזבת. ההורים שלי היו חילונים עד כדי כך שלא סיפרו לי בכלל שאנחנו יהודים. שמעתי את המילה יהודי בפעם הראשונה שהייתי כבר בכיתה א' או ב'. אני הבנתי שלא רק הילדות שלי נגמרה, אלא פשוט החיים הנורמליים נגמרו. ואז התחילו ילדים ללכת למגרש ספורט. היו כמה מדריכים, ובראשם היה פרדי הירש, מורה ספורט במקצוע. שם פעם הראשונה שמעתי על פלסטינה ועל ציונות. פרדי היה מאוד משפיע. בטרזין עשו הצגות, ואני שרתי באופרה ילדים שקוראים לזה ברונדיבר. בין הלימודים לימדו ציור. אני אוהבת לצייר, תמיד אהבתי עוד בתור ילדה קטנה, וכל החיים אני ממשיכה לצייר. למדתי אצל פרידל ברנדייס, היא התנדבה ללמד ילדים ציור. היא בעצמה הייתה אומנית ידועה, היא לא נשארה בחיים, היא נשלחה לאושוויץ. ראיתי את אבא, כמעט לא זיהיתי אותו, ויום אחד הוא לא עמד בספירה, וראיתי אותו שוכב, הוא היה בחצי תרדמה. אני באמצע לילה התעוררתי, אבא שלי מת. אנחנו היינו המחנה היחידי שהיו ילדים, פשוט משפחות משפחות. פרדי הירש ניהל את בלוק הילדים. ואז יכולתי לעבוד בצריף, וקיבלתי שמירה על כמה ספרים. פרדי הירש ציווה על המדריכים לשמור שהילדים יתרחצו. ניקיון היגיינה חשוב מאוד. אחרי שהיינו שלושה חודשים בבירקנאו, העמיסו את כולם למסעיות, ובאותו לילה כולם הושמדו בתאי גזים. וגם פרדי הלך איתם. קשה היה לשמוח עם המוקף גביעות. מתו בברגן-בלזן עוד אלפים רבים, ביניהם אימא שלי. את אותו פגשתי אחרי המלחמה. התחתנו בשנת 47, ובאותה שנה כבר נולד לנו הבן הבכור. ואני בת 18. ואנחנו עלינו ב-49, כשכבר הייתה מדינת ישראל בת שנה. עברנו להדסים, לפנימיה, גרנו שם. 29 שנים. שנינו לימדנו אנגלית. יש לי ארבע נכדים, מכל בן שני ילדים, מהבן האחד יש כבר שני נינים.